אנחנו בדרך חזרה, והשמש, מה זה אדומה? וואי, איזה מדהים. אני לא חושבת שרואים את זה בכלל. ענת, למה הסתובבת? באמת למה? טוב, אנחנו בדרך חזרה, ומסנו את הכל על האוטו, את כל הסחורה. מה זה אנחנו עייפות, והנה הילדים שלי, שהיום עזרו לנו, עינן ביובל. מה, אתה עייף? זהו. לא נצא לי, לא נצא לי. עידן. לסחורה בסלמה ו... זהו. כולם האמת עייפים, לא? אני שני עייף, לא נתמכים איתי. ענתי לא עייפה בכלל. כן, ממש. יו, אתם חייבות לראות את השמש, יו. איזה מדהים, אני לא חושבת שזה נראה ככה. במצלמה, עם מה זה אדומה? וואו, איזה מדהים. ענת, את מה זה נוסעת מהר? שלום. בוקר טוב. ואמרתי לכם משהו שנקרא דיפ ג'ל. עכשיו, מה זה בעצם דיפ ג'ל? רק שתבינו. דיפ ג'ל יכול לבוא על ציפורן טבעית, יכול לבוא על ציפורן בנייה באקריל, מילוי באקריל, בנייה בג'ל, מילוי בג'ל. בעצם דיפ ג'ל זה לא חומרים, זה טכניקת עבודה שאני שמה צבע, שמה סטפ 1 שזה ג'ל בנייה, ושמה שוב צבע. זאת אומרת שאני קולעת את הצבע למטה. כשאנחנו שמות דאקל, אנחנו שמות שתי שכבות, וכשאנחנו משתמשות בצבעים לבנים, בירים, פסטלים, זה לא אטום, אנחנו צריכות שלוש שכבות. ואז מה קורה? זה מתקלף, זה מתפוצץ, ואז הלקוחות צועקות עליהם. בדיפ ג'ל זה לא קורה. עכשיו, מה שחשוב שתדעו, תקשיבו למה שאני אומרת לכם, כמו שעלה כרגיל בזה, לא עוד שעה שנתיים, גם עלה ג'ל הרגיל יהיה פסה. באירופה ובארצות הברית עובדים עם הקופסאות של הג'ל. למה? כי זה יותר דק, ממש דק. השכבה השנייה של הצבע, אני לוקחת טיפה, ממש טיפה ושמה טוב. ואז אין מה שיתפוצץ, אין מה שיתקלף. כשאנחנו לוקחות שתי שכבות של הג'ל, איזה אורבי זה נותן, ולא תמיד זה מתייבש טוב במכונה חיובית, עולה, וזה מתפוצץ. פה אני לוקחת שכבה, מה זה קטנה? טיפה, ושמה עליה את הטור, ואז זה לא זז ללקוחה. עכשיו, זה גם לא יכול לזוז, כי יש סוג של עבודה לאקווריום. כמו שעבדנו פעם עם אקריל, היינו עושות אקווריום למטה, ומעל היינו עושות את האקריל בנייה, ואז משפות, מחליקות וטוב. הכל קלוע בפנים. זה עושה דבר בטכניקה הזאת. הטכניקה הזאת היא גם דקה, היא גם עמידה והיא גם אטומה. ובשביל להמחיש לכם, אני הבאתי צבע מהקולקציה החדשה. זה צבע אחד מהנים במשות. הוא ממש אטום, אתם תראו אפילו בשכבה הראשונה. יש פה כמה צבעים אטומים. איפה היה לנו דבר כזה בלאגג'ל? בלאגג'ל הייתי מתעצבנת בשכבה השנייה. הייתי רואה, זה לא אטום, רואים פסים, רואים קרחות. בזה אין. בזה זה אטום לגמרי. אבל צריך לדעת איך להשתמש. כי אני יודעת מבנות שבאו אליי לסדנאות, ולקחו את המכחול, ולקחו את הג'ל, והתחילו לרוח, והן לוחצות. הן חושבות שזה ללק ג'ל, וזה לא. צריך לדחוף בעדינות, וממש לרחף. וכמו בלק רגיל, בלק ג'ל רגיל, אם אתם שמות אובי, זה יתקלף. אבל לא על זה אני מדברת. אני לא מעניין אותי מהתחרות. אני לא מעלה תמונות להתחרות, וגם אתם לא. אנחנו צריכות להתפרנס, אנחנו צריכות לתקתק.
במשך היום, אחת אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה, שיהיה לנו מסכורת, אם אני אשב שעה וחצי על כל אחד בשביל להעלות את התמונה הכי יפה, ואני אתחרה עם הקולגות שלי באינסטגרם ובפייסבוק, אתם לא תרוויחו, הכל בסדר, אני לא מדפקת עד הציפורן. התחרות הזאת בפייסבוק ובאינסטגרם גורמת לנו להיות מתוסכלות. כמה בנות מגיעות אליי ואומרות לי, יור, חילי, זה פוטושופ, איך זה יפה הלק? הלק יפה עם ראש עגול, לא צריך ראש מניפור, לא צריך ראשים ארוכים, לא צריך את כל החפירות האלו, כי אתם צריכות להרוויח כסף. אני אראה לכם איך אני עושה את זה, ותראו מה רע בזה. עכשיו, דבר נוסף האחרון, העליתי את השתי ציפורניים האלו, מי שראתה ביוטיוב ובאינסטגרם, זה כמעט 3 חודשים. אתם מבינות, זה דיפ ג'ל. זה תלמידה שעשתה עליי. זה בנייה בג'ל, עם דיפ ג'ל, וזה דיפ ג'ל עם ציפוי ג'ל על ציפורת טבעית. אפשר לראות מאחורה, זה הציפורת הטבעית שלי, ופה רואים את הציפורת הטבעית, כי זה בנייה. זה דיפ ג'ל. לקוחה שלכם שתיסע לתאילנד לחודש וחצי, לא תחפש אצל מי לעשות, כי זה לא יזוז לה. וכמו ש... זה על טבעית? זה על טבעית. עכשיו, אני גם העליתי תמונות, אני תמיד מראה קבלות. אני סוג של בונה ציפורניים, בטח גם אתם. אני לא סומכת ולא מאמינה לאף אחד מבחינתי. כולם משקרים אותי, כי אני 15 שנה בתחום, וכל כך הרבה יבואנים ומשפים בתחילת הדרך, כל כך דחפו לי מוצרים, ואני ידעת, הייתי תמימה, ואני קונה, ואני מאמינה, ואני לא מבינה למה זה מתפרק, למה זה מתקלב. אני כל כך הרבה בודקת ומנסה, ואז אני אומרת לכם, תקנו. עכשיו זה בסדר, תקנו. וזה בסדר, אתם גם תמיד יכולות לבדוק אותי, אבל בערוץ, אני מראה לכם תמיד את הלקוחות. זאת אפלה, תכלס עשיתי לסתיו לקוחה שלי, בניית ציפורניים, הייתה תלמידה של מודליסטיות. אפלה! היא חזרה עם 3 או 2 ציפורניים, העליתי את הסרטון. ואז עשיתי לה את הדיפ ג'ל. והראיתי לכם פעמיים איך היא חוזרת. עשיתי לעוד אחת פעילה. עשיתי לקרן, ראיתם את קרן, הבת של ענה, כמעט חודשיים או חודשיים וחצי, אני כבר לא זוכרת. חודשיים לשבוע. איך זה נשאר דבר כזה? עכשיו נכון, לפעמים דרגת ג'ל, חודש וחצי, אני לא אומרת, אבל אני הבאתי את הטכניקה הזו, לא המצאתי אותה, הבאתי אותה. מי שיש לכם לקוחה בעייתית, עובדת בניקיון בתים, בית עם ילדים. היום המצב הכלכלי קשה בארץ, מרבית הלקוחות עובדות, לפחות אצלי, עובדות בשתי עבודות, אין צריכות, זה לא אירופה. אי אפשר לעשות לה ציפורניים לקטלוג דקות. אז אני צריכה אובי, אני צריכה חוזק. עכשיו, גם הרבה שאלו אותי, אני יודעת שאני הרבה חופרת, אבל חשוב לי גם שתבינו. הרבה שאלו אותי, אני יכולה לעשות את הדיפ ג'ל על בנייה, אני יכולה לעשות את זה על מילוי? כן, כי זה טכניקת עבודה. תחשבו, דיפ ג'ל זה לק ג'ל. זה בדיוק אותו דבר. גמרתם לעשות את הבנייה. גמרתם, כן, רק תדעו את השלבים. והשלבים דקים, דקים, לא אוהבים. ואז גם הציפורניים לא יוצאות עבור. אבל אם אתם עושות על בנייה ומילוי, לא לעשות את האובי שאתן רגילות. קצת לדקק יותר, כי אתן הולכות לעשות כמה שכבות. זה 7 שכבות. הציפורן הזאת שאתן רואות אותה, זה 7 שכבות. 7 שכבות זה ככה. אבית הפריימר אני לא מחשיבה כי זה טיפה. זה דק, זה סטפ 1, תכף תראו את הכל. אני משאפת מסדרת. בייס זה 3 שכבות. צבע ג'ל, 4 שכבות. עוד פעם את הסטפ 1, זה 5 שכבות. שבע שבועיים. לא, אתם תכף תראו. אתם תכף תראו. 5 שכבות שמתי את הסטפ 1, לאחר מכן נשאף את הכל. צבע, שכבה אחרונה, וטופ. 7 שכבות, תראו את הדקות. כאילו זה לא שכבה של הצבע האחרונה? לא, השכבה של הצבע האחרונה נותנת לי את התימות, את הצבע, ועליה אני שמה את הטופ. לפניה אני קולט את השכבה הראשונה, ואני שמה את הסטפ 1. עכשיו, הרבה בנות הסתכלו ביוטיוב. הסטפ 1 מיועד, שלא נבזבז גם כסף, כי בדקתי את זה. הסטפ 1 מיועד לדיפ ג'ל, והוא מיועד לבניית ציפורניים, אבל קצרה. כי אני לא סומכת עליו על ציפורן ארוכה. אני מעדיפה לקחת את הסוף פינק, כי הוא יותר סמיך, הוא יותר חזק. הציפורן קצרה, כזאת, אין לי כל כך ציפורניים, נגיד, אפילו כזאת, זה בסדר. וציפוי על ציפורת טבעית. אני גם בלק ג'ל, מעולם לא שמתי פריימר, בייס ולק ג'ל. תמיד עשיתי ציפוי. ואתן יודעות את זה, מי שעוקב את הרעל בערוץ, הייתי עושה ציפוי בטבילה. אין טבילה, גמרנו. אני עושה ציפוי עם הסטפ 1, עם הטאק והוויטה, מספיק לי. ואז אני עושה את הלק ג'ל, בהנחה שאני לא רוצה דיפ ג'ל. טאק מה זה? טאק
תג הזה בונדר, שזה בעצם מקשר בין הציפורן הטבעית לחומר שאתם שמות למעלה. אגב, כל החומרים מתאימים לאקריל ומתאימים לג'ל. אתן יכולות לעבוד באקריל. אני היום, אפילו לקוחות כאילו שאין לי שום בעיה איתם, אני שמה פריימר. תמיד אמרתי לכם, לא צריך, אני עובדת בשיטה משולבת. אני רוצה עכשיו להוציא את הדבק, להתחיל לנסות. התחלתי לעשות לכמה לקוחות שאני יודעת שמה שלא יקרה הם לא יעזבו אותי, אז התחלתי לעשות להם בלי טבילה, רק את המכחול. אני שמה את הויטה פריימר, אני שמה את הטק ומתחילה לבנות באקריל. תקשיבו, אם זה תופס, לא צריך משולבת. לא עזב. אתה שם אקריל להקריל? ניסית? כן. אז הנה, זה לא עזב. הנה איילה, שהיא חושבת שהיא תפחיד אותי, שהיא אמרה לי שיש לי מחברת של שאלות, אבל אז התחלתי לענות לה על כמה שאלות וחשבתי שאולי השאלות שלה והתשובות יוכלו לעזור למי שצופה בסרטון. יש לי, אוקיי. אז יאללה, איילה, משלי. יש לי הערה לפני השאלות. כן. היא לא בצפון. הצפון זה באזור לבנון. מרכז הארץ, ארץ ישראל זה החרמון, ואנחנו פה באזור הדרום, זיכון יעקב. השאלה הראשונה, בבקשה. נניח ומגיעה לקוחה שכבר עשית לה ג'ל והוא התקלה. ג'ל רגיל. כן, לק ג'ל. כן, בדיוק. ואז את מסבירה לה שיש טכניקה שונה של הדיפ. איך את משכנעת אותה לבוא בשנית ולשלם לך, אם בפעם הקודמת זה התקלה? אז ככה, אני נותנת לה... את ה... היא אומרת לי שהלק ג'ל התקלף לה, אז מה שאני עושה דבר כזה, אני אומרת לה, יש טכניקה מדהימה, למות, למות כדי לראות אותה, כי היא עמידה, היא דקה והיא אטומה. אני אתן לך, היא קצת יותר יקרה, אני אתן לך אותה באותו מחיר, תראי שהיא עמידה, שאת אוהבת אותה, ותעשי את השיקול שלך אם את רוצה אותה בפעם הבאה, או שנחזור ללק ג'ל. לקוחות שהן טיפה בעייתיות בידיים, כי הלקוחות שלי לא מתקלף להם על הקג'ל, אבל קרה והתקלף לך, יש לי עוד שיטה. יש לי פתרון לכל דבר, אבל הפתרון הזה כרוך בתשלום יותר גבוה, כי תראי, זה יותר זמן עבודה, אני משקיעה, זה חומרים מארצות הברית, זה חומרים מאוד יקרים, ואין ברירה, צריך לקחת קצת יותר. עכשיו, אותה שאלה לגבי האקריל והג'ל. כן. נכון, היה את הסרטון של איך קוראים לחמודה הזאת, ספיר? שהיא באה עם שלוש ציפורניים. סתיו. סתיו, בדיוק. כן. העברת אותה לג'ל וזה באמת החזיק. נכון. והראיתי מילוי שלישי שהיא חזרה, שהכל בסדר. אז נניח והיא באה לאקריל, והיא חזרה עם שלוש ציפורניים. כן. אני מנסה שיטה אחרת, חומר אחר. יכול להיות שהאקריל לא מתאים לה, וזה גם יכול להיות הפוך. זה יכול להיות שהג'ל לא מתאים לה, ואני חוזרת לאקריל. מבינה? אז אני פשוט מחליפה שיטות, מחליפה חומרים, כדי שמשהו יתאים ללקוחה. אבל אני לא באה ואני אומרת, אני לא בסדר, ואני לא מתביישת מול הלקוחה. אני תגיד לך, למה שאני אשלם לך שוב? לא, אז אני מתחשבת בה, למשל סתיו, בלקוחה שלי סתיו, מי שעקבה אחרי הערוץ המקצועי, שילמה על בניית ציפורניים. ונשארו לה שלוש ציפורניים, לא זוכרת אחרי כמה זמן, שבוע, כמה ימים. כמה ימים. הביאה לך קטנה גם על זה ששלוש. אז אני לא אקח לה עוד פעם 260. לקחתי לה מחיר של מילוי, מבינה? אז מחיר של מילוי זה פחות מחצי. אז זה סבבה, היא לא תתבגר. נניח היא מאשימה אותך. אין כזה דבר. איך אהפו לי הציפורניים? מאמי, אין כזה דבר להאשים אותנו. יש מלא סיבות, יש אחוז אחד, זה קשור לעבודה שלנו. אבל אם את יודעת שהעבודה שלך טובה, יש לך לקוחות שחוזרים, זה לא קשור אלייך. Okay. החומרים האלו ספציפית לא מתאימים לה. Okay. וזה גם יכול להיות משהו אצלה. זה יכול להיות משהו בריאותי, זה יכול להיות ציפורן שומנית, זה יכול להיות ציפורן דקה. מיליון ואחת סיבות. זה, למה זה תמיד קשור אלינו? למה תמיד אנחנו נמצאות במצב שאנחנו צריכות להתגונן? מספיק שאם זה לקוחה ראשונה שלך, אני מסכימה. אבל אם יש לך כמה לקוחות, אפילו אחת, שחזרה טוב, למה שאת תהיה אשמה? תרימי את הראש ותדברי רגיל. כן, הלאה, מאמי. די, אמרת מחברת שלמה. ראיתם איך היא הפחידה אותי? היא אמרה מחברת שלמה. זהו. אני מבינה שהיא לא תצא ראש. אז זהו, בנות, נהניתם היום? כן, תמיד כיף לי ללמוד ממך. איזה כיף. כיף איתך. איזה כיף. ואני גם מציעה לאיילה לצפות באמת בכל הסרטונים שלך מההתחלה שחפת איילה. מאיפה את יודעת שלא צפיתי? אני כבר שבועיים צופה בה. שבועיים בהיסטוריה, ההיסטוריה של היוטיוב. לא מספיקה שבועיים לצפות בכל הסרטון שלך. כן, ששואלים אותי על איזה סרטון. המצגות הראשונות עם המוזיקה המעליות הזאת, טוב, התמונות עוברות. יואו, די, זה היה לפני איזה
10 שנים נראה לי. את יודעת במה צפיתי בשבוע שעבר? במה? שמעת איך התחילה? ההוא שצוטה אותה. בפיסול באקריל של ה... יו, איזה ישן זה, יו. של השושנה שיושבת בחלון ראווה. יו, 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 יו. שהיא כבר לא לבנה. לא. לשווקת עצמה. אני מספרת לה שהלכת בכל מיני חנויות לשווק את עצמך, שאמרה... ביי, מה זה מחרתי? אני תיתן במישהו, את זוכרת, את סיפרת. תיתרתי, החוצה. נכנסתי ואמרתי לו שאני רוצה לעשות איתו שיתוף פעולה. כן. תעשי את עצמך. מה? אז אני אומרת לו, בוא נעשה שיתוף פעולה, חנות של בגדים. ואני אומרת לו, מי שתקנה ממך, לא משנה מה. תן לה קופון. ותן לו שובר, אני אעשה לה בחינם. זאת אומרת, אתה רק מרוויח מזה. עכשיו, מה הוא עשה? באותו רגע הוא טיטה את החנות, הוא לא ענה לי. הוא פשוט בא לידי והתחיל לעשות... עכשיו, אני התחלתי ללכת אחורה, כן. איזה רחוב הוא? עכשיו, התחלתי ללכת אחורה, עד שהבנתי שהוא מטטה אותי החוצה, בלי לדבר איתי אפילו. אני חושבת שעשיתי לו חשבון, חנות ליד נכנסתי. מבינה? לא, בסדר, בסדר. הנה, ציפורן שלה קצת יותר ארוכה משל קרן. שלום כפרה! בואי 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 נשיקה, היא רצתה עם ציפורניים, מה את זכה? מה את אומרת כבר? איזה ילדה, זהב. מה את שירה נתיה למה? אני כבר נתחסת מגלות. יאי, נזד לנתן? את מה? זה מתחת את זה. מתחת את זה. אני עושה עם הראש עגול ממש בעדינות. כי אם אני אעשה יותר מדי, אז יהיה לי יותר מדי אור להרים. עכשיו אני טיפה ירים פה, בכוונה. אתה יודע לא לחרוף קצת סיפור. כן, לא, אני לא לוחצת חזק. אני עובדת, אני ממש לא לוחצת חזק. ואם נגיד יש לי איזשהו משהו, אתה לא קצת את זה, אבל אני לא משקיעה, לא יותר מדי. למה? אנחנו סתם כל אימא. אבל את לא... לא, אה, אני יש לי טיפס. ענת! זהו. אתן רואות ועכשיו זה חלק. עכשיו גם אם יש פה חלק שלא מסודר, יש איזה בועה, הוא כאילו, הג'ל הזה הוא כאילו מתחבר, ואז הכל, אתם רואות, הכל עטוף. עכשיו צדדים, אני עושה סכין, ככה, ומשחקת, אבל אתם תראו את זה בשכבה השנייה. שכבה ראשונה אני לא מאמיסה, כדי שלא יהיה לה חם. עכשיו היא מכניסה למכונה, ואז אני לוקחת את השכבה השנייה, והיא תהיה קצת יותר גדולה, כי זה ציפורן גדולה. את רואה? ועוד לא שמתי הרבה. אוקיי, את שמה הכל על 60 שניות? ג'ל בנייה? 60. לא, 30. זה לד. 30. אבל בנייה, בכאלו, אני שמה 60. שישב קצת יותר. רגע, שרוצתי, אפשר לנשום. הכל בסדר. זה לא זז ולא קורה שום דבר. ואני דוחפת אותו, הוא מביע התנגדות, אני דוחפת עכשיו, אני משחקת. זה מיד ג'ל. לצד הזה, לצד הזה, לצד הזה. פשוט לוקחת אותו, אתן רואות איתי. לא מורחת אותו כמו בשכבה הראשונה. זה לא ראיתם על קרן, כי קרן יש לה ציפורן קצרה. ציפורן ארוכה, זה המשחק שלי. מצד, אתן רואות ובאוויר, פה. פה אני נוגעת. מצד לצד. עכשיו, לפני שאני מכניסה, אני מסתכלת צדדים, אם הכל בסדר, ומסתכלת פה. עכשיו, זה ציפורן ארוכה, אני אעשה עוד שכבה. ואני אנפח לה אותו קצת באמצע. חלק, תור ההתחלה, מישהי שמתחילה עכשיו לעבוד עם הבניית ג'ל, היית ממליצה את השקוף או את הסופט פינק? לא, רק את זה. זה יהיה לך, מה זה קל לעבודה? אני מתה עליו, ואני גם אומרת, הוא טוב למתחילות, שקל לעבוד איתו, והוא טוב גם למקצועיות שהן זריזות, כי טיק טק את עובדת איתו. הסופט פינק צריך יד יותר מקצועית. זה ג'ל יותר כבד. מבינה? אבל איתו אל תעשו ציפורניים ארוכות, אל תעשו.
אני לא סומכת עליו בירוק. אבל רחלי, כמו שאת מראה פה נגיד, מה, שלה יש ציפורן ארוכה? למי זה לה? מה שאת עושה? כן, אבל אני לא אצטרך לחשוף פיל. אני כאילו רציתי להראות לכם דיפ ג'ל, והיא ביקשה עכשיו, היא אמרה לי, אני רוצה שתעשי שאני אשב. אבל במצב אחר, כן, היית עושה סופט פינק. אבל אם היא רוצה שלוש חוות, אז זה בסדר. אבל אני הייתי עושה סופט פינק, ועליו אני שמה את זה. למה? כי הסופט פינק הוא ורדרד, ולא הייתי רוצה לקלקל את הצבע שלו. אז הייתי שמה את הסטפ וואן עליו. תביא. עכשיו אני שמה פה, בנקודת הסטרס, מביאה כאן לפה, ובשיוף אני אחדד את זה יותר. ואז הציפורן לא תהיה פלטה, ואני יכולה להגיד לכם שמרבית הלקוחות הישראליות, יופי, תכניסי, מרבית הלקוחות הישראליות אוהבות פלטה, הן לא אוהבות את הבטן. ככה נשאר ג'ל, מחזירה את זה למקום. שלוש שנים, 10 שנים זה יישאר, זה לא יתקלקל לכם, לא יתפתח. זה לא מתייבש. כלום, לא, שום דבר. הג'ל מתייבש רק במנורת UV. רק במנורת יום. זה יכול להיות שכבת חיזוק לפני לק ג'ל רגיל? כן, זה מה שעשית. בטח, זה ציפוי, זה מה שראיתי לכם על קרן. אפילו אם יש לה ציפורן קצרה מאוד. מאוד, אין. רק לחזק לה את הציפורן ויראה איזה יעניין. כן, גם מי שבא אליכם ואומרת לכם שיש לה ציפורניים חלשות, יש לה ציפורניים מתפצלות, מי שהיא מבוגרת, זה מעולה בשבילה, מעולה. זה מפה לפה. עכשיו, לא ככה, לא בצורה הזאת, מפה לפה. ואני לאט לאט גם יוצרת את הבטן, מפה לפה. וכשאני מגיעה לסוף, אני יורדת קומה, קומה תמיד בשיוף כזה. עכשיו, אני פה תמיד דואגת, אשליה אופטית, לדקק. יש ראש קרחת, אני שמה פה את הקרחת ומדקקת גם בציפורניים מרובעות. ואז מי שמסתכלת על הציפורניים של הלקוחה, לא תגיד לה, אימא להם, מי עשתה לך איזה ציפורניים עבות? כי הציפורן תמיד תראה דקה כל האובי. פה אגב, ציפורן, בוא נסתכל עליה בפרופיל, אני מה זה מכניסה לכם מלא דברים. ציפורן אמורה להיות פה נמוכה, פה באזור הסטרס עבה יותר, היא לא חייבת עם גיבה, אבל היא צריכה להיות יותר חזקה ועבה, ופה היא הופכת שוב ושוב להיות דקה. לא צריך היום לבנות ציפורניים עבות, יש לכם לק ג'ל, 4 שכבות בהנחה שאתם שמות בייס. לק ג'ל זה לא לק, זה ג'ל ששפכו לו פיגמנט של צבע, או שאתן עושות בכלל את הדיפ ג'ל. אז אין צורך היום לעשות ציפורניים עבות. היום אתן לא סובלות כמו המקצועיות שסבלו לפני 15 שנה. אנחנו ממש סבלנו. אז אתם ממש באמת, היום העבודה הרבה יותר קלה. אז דיקקתי את הציפורן, אין שום דבר. עכשיו לוקחת את מגי ואני מכתבת. איך מכתבים? לא, אני לא מקבלת מראה יפה עם הלק בקטיקולה, כי היא לא דאגה לפני כן לסדר את זה יפה. זהו. עכשיו כל... אני ממש נכנסת לתעלות ומנגבת את הכל, כדי שזה לא ייכנס לכם בבקבוקים של הלק ג'ל. קודם כל, פאוור גולד. הנה. אני מתה עליו כי הוא בגוון ורוד. זה בייס? כן. יש שקוף, יש ורוד, כי הוא יפה ורוד. את הראשים והציפורן. אבל לקחתי טיפה יותר, כי זה ציפורן ארוכה. אני מורידה, שוב פעם, תראו, כי אף אחד לא מבינה איך אני מורידה. אני מורידה ככה, בצורה הזאת. ככה, מניחה קרוב לקטיקולה. יופי. עכשיו אני מתחילה, קודם כל אזור הסכנה. עכשיו גם אני לא עובדת אף פעם ככה, תמיד עובדת ככה. כי אם צריך משהו לנזול, זה ינזל אליי, לא ככה לעבוד. אני עושה את זה כי אני מראה לכם. עכשיו, אותו דבר, פה, אני לא לוחצת, זה לא לק ג'ל. אני מתחילה לדחוף, לדחוף, מסדרת, אתם רואות עד איפה? מפה. ואז הולכת לכאן, דוחפת, דוחפת. אני לא יכולה, עוד כמה דקות אני אשמח. אני לא רוצה, את מוזמנת לעשות לעצמך. יופי, ממש תודה רבה. מה זה? חמוד. אני הולכת לכאן, ואני מתחילה לסובב את המכחול כמו סכין. וזה שונה כל כך מלק ג'ל, שאתן עובדות עם מכחול כזה. זה כל כך שונה. ואת השאריות אני מתחילה ללטף החוצה. וראיתם גם את הניוד?
וזה לא מעניין אותי שזה ככה, שכבה שנייה זה כבר יקבל את האטימות. אין סידור יותר יפה מכחול כזה. אמת. מאשר... אז בוא נעלה את הרמה המקצועית וגם נשפר אותה ללקוחות בעייתיות, נקבל דיוק בעבודה, עמידות, וגם אני בחיים, אני אומרת לכם פייר, יותר לא קונה לק ניוד בלק ג'ל. רק בצבע ג'ל, ראיתם את היד של קרן? הניוד, ניוד, חבל על הזמן. שתי שכבות דקות, הנה השכבה השנייה. אתן רואות? כמה זמן ייקח לכם לגמור קופסה כזאת? בהתאם ללק ג'ל שאנחנו לוקחות כל פעם שתי שכבות, שתי שכבות. נגמר מאוד מהר. בואי נגיד שזה יתייבש. בואי נגיד. כן, נניח. זהו, עוד פעם אני מורידה בצורה הזאת, ואני מתחילה לדחוף. מאוד חשוב שתקפידו שזה לא יהיה עבה. זה מאוד מבלבל. למה? זה כמו לק ג'ל. זה יהיה עבה, זה יתקלף. זה אדום היחיד שיש, או גם בו יש הרבה גוונים של אדום. יש גוונים של אדום כתום, אדום ורוד, אבל זה, אם מי שרוצה אדום אדום. אדום הקלאסי. זה היה קרן. זה קרן וזה... זה אדום קרן. בדיוק. נקרא לזה אדום. תגידי, אפשר לשים. הם מבקשים את האדום של קרן, ענת אומרת. בנות מבקשות את האדום של קרן. קצה חופשי אני עוטפת, ואתן רואות, זה אטום. אטוטה, אני צריכה... יפה אדום. כן, העבודה שלבים, בול מתאימים. בול. שכבה של צבע, סטייפ וואן שומר עליה. שכבה של צבע לקבל את האטימות ואת הצבע, זה טוב. זה בול עובד השלבים. ידעי עליו. מה? אין לי, כי מי שבא עליה, שבא עליה לסנות, מתאימה עליה. זה שאני עושה עליה, היא צריכה לעשות עליה. אני מרגישה אותה, אני לא אבובה. אינה? אני מרגישה את זה. היום כל בחורה שמשתחררת מהצבא ויש לה יד טובה, אפילו בלי לעבור קורס, קונה הרבה אליאקספרס. ולא נשאר לנו, לא נשאר לנו. מה? עכשיו, איפה את רואה את הבעלה במצוא כשיש בעיה? אבל זה הבעיה. אז מי שאין לה בעיה, מה? אני לא צריכה לדעת. הבעיה היא שאין גובות מחירים כמו 40-50 שקל. אני אדם 40 שקל. ואת מספרת על יקרה? אני אמרתי לוקחות שקשור, אבל הם לוקחות 60 שקל, אמרתי תלכי ב-60 שקל, אני 60 שקל לא שקל. נכון מאוד, נכון מאוד. 25 שנה יד הניסיון, תחום זה משתמויות. תעשי רק את השיקול שלך, אני לא נכנסת את השיקול. אבל ותנסי ואז תראי אם זה כמו שלה. יש הבדל. כי הוא כיף. הוא עומד, הוא לא עבד. הוא עומד, לא עבד. הוא לא עבד. אם הוא כמו שלך. מרחבה. אבל אם הוא לא כמו שלך, אני... שום עצרן בפספן. מה אתה לא שושב? השולחן שלי הובכת מכחול. סתם תמרחי לך, תראי איזה כיף. ועכשיו פה, ארבע ציפורניים. וואי. אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה לא התחברתי. לא חלילה בגלל עבודה. אין לי סבלנות. כל שנייה, לאבד את זה, אין לי סבלנות. זה ללקוחה צודקת לעצמי, שיותר איתי ביד הזאת, הוא לא זז, הוא לא מתייבש, כמו שדיברת עליו. נכון. שיוף של העברות? לא, שיוף של ראש קרחת. ראש קרחת על ציפורן טבעית? את לא עושה... אין ציפורן טבעית, עשיתי ציפוי, שכחת? נכון, אבל בסדר, אני לא לוחצת. את מגיעה עד לציפורן, את מגיעה עד הראשון. רק להוריד את הצבע וזה. את השתי שכבות. וגם אם אני רואה למטה את הציפוי, אני לא מורידה אותו. הוא ככה קצירה קצת מעבירה, מתחילה את כל התהליך מחדש. אני בחיים לא ישבתי עם הפה קודמה, ועם הנייר כסף, ועם הציטון, בחיים. הייתי עושה ציפוי בטבילה בלאק ג'ל,
תמיד שיעור. אני יכולה להגיד לך שבעקבות הסרטונים שלו קצת. אני זה לא שיקרתי, כי אני לא, אני נורא פחדתי כבר לשייף כל הסיפור. בשביל זה לא נשאר שכסף מהמורה. טיק טק אתם מסיימות את העבודה. ולקוחה כזאת תחזור אליכם. אבל ממש... לא תגיד, זה ברזל, אז כן. את מגלבת אחרי את הציפורן למטה? מה שקורה לי פה, זה קורה. אני שירות צבע. רק רגע, צמת טפואן, ולא מנטרלת. לא עכשיו, בתמונה, זה יצא לך בתמונה. אני שמה טפואן, תמיד אני מנטרלת. לפעמים זה ג'ל בנייה. אני ניסיתי, יוצא לו קצת, יש לו גבוה רצות. לפעמים את מקבלת כזה סוג של גלגלים. אז אני מנטרלת, מסדרת יפה את הציפורן, ואז שמה את הצבע, לא עליו. אני לא יודעת, אני לא יודעת. אני חלית אלגן. יש לך וואטסאפ? כי זה לא יוצא. אני אשלח לך את הגבי שלהם. לא אף. זה אצלי על השפעה. לא, את יכולה, כי רחלי המשווקת המוספה, לא לדעתי את זה. תגידי ביי ליוטיוב. ביי. תעד שאמרו לי, תעלו סרטונים, לא משנה מה, תעלו סרטונים. אז סיימנו סדנה בצפון, כמו שראיתן, והיה ממש כיף. סגרית, זה זכויות יוצרים. עכשיו. היית השמש? כן. שמש אדומה, אני מנסה כל הזמן לצלם אותה, שתוכלנה לראות איזה מהממת היא. זהו, במצלמה זה לא נראה כזה אדום. וואי, יובל, תראה איזה מהמם. איך זה כולה שם? איך חכמה, את מצלמת את התאמינים שמעלו. כן. תמיד יש לו מה להגיד. תמיד יש לו מה להגיד. זה עידן. לכל הכבוד שמש, זה צריך לצלם על הנגמר. להשקיע. אז זהו, עוד יום נגמר. והיה ממש ממש נחמד. ותודה לכולן, לכל מי שבא ולכל מי שנהנתה. אנחנו מאוד נהננו. אנחנו נעשה את זה בעוד חודש, עוד פעם, גם בצפון. ואגב, יש בקשות לירושלים ולדרום. כן. אז תראי איך את יכולה לעשות את זה. כן, אנחנו גם נגיע לזה. היא אמרה שהיא תהפוך אותי לרחלי על גלגלים. האמת שהיא עשתה את זה כבר. יואו, איזה שמש מהממת, יואו. אני מה זה מקווה שאתם יכולים לראות? היא מה זה אדומה, אדומה כתומה. אני קרבת טופה.